בוכה ממוסר, הרב דניאל זול? מה? בוכה ממוסר? אני אומר ממוסר, אני בוכה. עדיין? גם עד היום, בוכה, בוכה, איך אפשר לבכות ממוסר? אפשר? איך? מי נגע, אתה רוצה לך לך, אני אגיד לך, אתה בוא תראה. יש מצד שרים, יסוד החסידות, שורש העבודה, כתוב במילה שורה ראשונה, יסוד החסידות, שורש העבודה, תמינה, הוא שיתברר ויתעמד אצל האדם, מחובתו בו לבוא. זה, בסדר? אבל יש חושב אחר, יסוד החסידות, אוי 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 אוי, יסוד החסידות, שורש העבודה, תמימה, הוא שיתברר אצל האדם, מחובתו בו לבוא, דניאל, דניאל, דניאל. אתה יודע מה מטרה בחיים, אם אתה הולך לקראת המרדה או אחורה. אוי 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 אוי. קצת ניגנתי, זה כבר דמעות. אני יכול ולדעתי... מה הרב חושב, שהרב אומרת אני... אדוני, אני... מה לא זה, אני מדבר לעצמי, אני מתבונן, מה קורה איתי? מה אני לא בסדר? בכנס, אתה תקן? מה הרב, עד כדי כך לא בסדר, שהרב כבר... אדוני, אין מושלם, אין דבר כזה מושלם. אתה יודע מה זה מוסר? מוסר זה משה שרוצה להתייפות. לוקח הבראה שמגדילה קטן גם שלא רואים אותו ומרדה אותו. המוסר אמר לך את הדברים הקטנים ביותר. אין דבר שמיד אדם בשלמות במוסר. התיאוריה שלך אחרת, הבן אדם לך... אז הרב, אולי תן לי קצת מוסר, כי אני שואל הרבה שאלות ואני רוצה לשמוע גם מוסר. כל מה שדברים זה מוסר, כל מה שדברים זה מוסר. זה הוכחות, זה עדיין לא מוסר. אתה מבין? אולי, אני לא יודע, קטונתי. אם אתה רוצה מוסר, זה לא לך, זה כל המאזינים. תקשיב טוב, אני אגיד לך משהו. אנחנו נציעים עכשיו שמונה ימים, שמונה יום הדין. אנחנו אומרים בתפילה בראש שנה, כן? היום מרת עולם. נכון? היום יעמיד במשפט, נכון? כל יצור עולם, אם כבנים, אם כאבנים, כעבדים, אם כבנים, רחמנו ככם אבל בנים. אם כעבדים, איננו לך תלויות עד שתוציא לאור משפטנו קדוש. נכון? אם כבנים, אם הבונה שלך, אתה רוצה כמו הבנים שלך? לכם אין כמו אבא על הבנים שלו. כתוב בנביא, בעולם אומר לעם ישראל. אם אבא אני אהיה כבודי, אם אני אבא שלכם באמת, איפה כבודי כל השנה כולה? איפה השבת, איפה התפילים? מגיע יום הדין, ביחד מי ימות, אתם זכרים של אבא שלכם? אני או שאני אבא, עשית באבא שלי, ממה, כל השנה אני אבא, או שלא, אני אצלי אין יום אב, אצלי ראש שלה זה כיפור, זה לא יום אב. או אני אבא כל השנה, או לא, גם זה לא. אין דבר כזה. אתה בא, אצלך בכיפור, שאתה תמות, אתה בא לבית כנסת, אצלי צריך לבוא כל השנה לבית כנסת. אם אבא אני אהיה כבודי כל השנה כולה, איפה הפחד צריך ממני? עכשיו אתם באים אליי, שאתם פחדים? אבא זה 24 שעות, מה זה אבא? ותראה, חילוני, אני לא פעם פעמיים, בית חילוני שלי, קרה להם אסון בבית, עושה כאן לתפשות. כבוד הרב, בכלל לא הייתי אצל רב, לא יודעים מה זה רב. באים, מה קרה? רק שיש תאות באים לרב, באים לבורא העולם, יצטרך לבוא לבורא העולם גם שטוב לך, עבדו את השם בשמחה, שטוב לך. אחר כך אמרו אמרים, אם כעבדים, נכון? רחמנו, אינו לך תלויות, אם כעבדים, אינו לך תלויות, עד שתוציא לו משפטת לקודש. אמר שם הנביא, ואם אדונים אני, אהיה מוראי. אתם רואים, כעבדים, אתם יודעים מה זה, עבד יש לו אדון, הוא רואה מהאדון שלו. עבד אין לו אלא מצוות רבו ותו לא. כשהאדון אומר להם את משהו, הוא לא שואל שאלות, גם אם צריך להכיר, שלא קר חם, הוא רוצה לעשות. עבד מבטא לאדון שלו. אם אני אדון שלכם, איפה הפחד שלכם כל השנה כולה? איפה יראת שמיים שלכם? איפה השבת, איפה התפילין? הרי עבד השם זה דרגה גבוהה, אתה מי קיבל? בודדים קיבלו, אברהם עבדי, דוד עבדי, משה עבדי. כמה קיבלו תואר עבד? בודדים. עבד זה התבטלות לבורא עולם. אתה יודע מה זה אלול? אני לדודי ודודי, מה קורה שיש לדודי לי? אתה יודע לך, העבודה הזרה הכי גדולה של האדם בעולם, זהו. הוא עצמו עבודה זרה. הוא אמר, בוא לבית כנסת, בוא לשיעור תורה. לא, אני עכשיו רוצה כדורגל. זאת אומרת, אני קודם אליך. הכדור אמר שמור שבת, אני רוצה אחרת עכשיו לעשות על האש. זאת אומרת, אני קודם אליו, אתה עבודה זרה. זאת אומרת, אתה בורא עולם בטל אליך. הוא אומר, מה זה אני לדודי? אני בטל לבורא עולם, אני לא קיים. ריבונו של עולם, אני לא קיים, מה הרצונות שלך זה הרצונות שלי. אם אדם יודע, אני לדודי, אני בטל לדודי, אז בורא עולם מתקרב אליי. ברגע שאדם מרגיש, אני, הקדוש ברוך הוא מקרב אותך. צריך להתבטל אליו, לא חכות שיבואו צרות, או קורונה, או כל אסון אחר בבית חס וחלילה, ואגב לבוא להתפלל. הרב נסרי, שיהיה בירך ימיו. אמן. אתה יודע את הבן שלו טבע בים. נכון. שנה אחרי זה הוא אמר, כן. שנה אחרי זה הוא אמר, אם הייתי חולם חלום הכי הרבה באלול, שנה קודמת, לפני שהבן שלי נזבר, שלא עשו בבית, הייתי קורא את השמיים, את השחקים, הייתי הופך עולמות, בדמעות, הייתי קורא את השמיים. זה אדם חושב, מי זה לא יקרה, לא זה לא יקרה. הרב, אבל בינינו, הוא יכל להציל את זה בראש השנה שלפני? מה? על מה מתפלל? למה עושים שלי? הוא יכל להציל את המנה שלו. כל דבר אפשר להציל.
אין דבר, אין דבר כזה אי אפשר. למה זה, מה זה תשובה? לבטל גזירות. אז למה קדוש ברוך הוא לא הראה לו את זה? אדם צריך לפחד. אולי חש לכם משהו לא טוב, אולי משהו לא טוב. אבל למה שזה... אם הוא יכל להציל את זה, להציל את המוות של הבן שלו, למה הקדוש ברוך הוא לא הראה לו את זה? הרי אם הוא נתן לו את היכולת, מן הסתם גם צריך לראות אותו. בורא לו למעלה אף אחד שום דבר. אדם צריך תמיד, כשמגיע הסליחות, לחשוב על הקיצוני ביותר. חס וחלילה, תגיד את הסליחות בהתעוררות. זה גדולי עולם, גדולי עולם. אתה יודע, היה שום תמיד עלו המצטרפים, מהפחד. הם ידעו מה זה דין. הנה, בואי שאני רוצה לשאלה, בוא תראה. אני יכול לדבר לא מובן. צדיקי קדושי עליון ורעדים יום הדין. נכון? בלי התורה, פחדים לא כמוהם. היום, חרדים פוחדים יום הדין, חילונים, שאלו אותם מה זה. מה זה ראש הזה? תמוך מדבש. זה רצות הפוך. חילונים שעושים כל העבירות שבעולם, צריכים לפחד. חרדים שעושים שבת, תפילי, שיעורי תורה, לא צריכים לפחד. ולמה זה הפוך? דרך הפחד בא מהדעת. אם יש דעת, יש פחד. אם אין דעת, אין פחד. תראה, ככה, אני חושב, משל דוגמה. הרב, במילים אחרות, לחילונים של הדור הזה אין דעת? לא, אני אסביר, תן לי, אני מסביר. ככה עכשיו ילד, ככה בן אדם, לא ילד. שים אותו באוויר גג, גורי צחקים, 120 קומות על הגג, המעקה בטון, שיהיה לה שם. הוא רואה את הגובה מהפחד, פה הוא נופל. למה? הוא יודע מה שולפים, שים תינוק, הוא חושב שהוא בלול, משחק שם עם במבה ביסלי. למה? התינוק אין לו דעת, הוא לא יודע מה זה ליפול, מה זה קורה שנופלים. אדם שמבין, אדם ירא שמיים, יודע מה זה אומר הקדיש של הקדוש ברוך הוא, שבו נפל, אין מעשור פנים, שבו עולם לא מבטל לאף אחד, כל אומר הקדוש ברוך הוא בטרן, יבטרו חייו, בו עולם אין שום מעשור פנים, אז אנחנו הורדים מהדין, אבל אדם חילוני, יש לי לב טוב, אני אדם טוב, מה זה ראש שנה, תפוח מדבש, אוכלים ראש כבש, למה יפחד? למה יפחד? הוא לא מבין מה זה עומק הדין.